בואו נראה אם זה כאן. רגע, אני אשתף מסך. שנייה, בואו נשתף מסך. כאן. בואו נראה את זה כאן. בסדר? זה נקרא, במילים פשוטות, הכותרת של זה, יש קונה עולמו בשעה אחת. בסדר? סיפור תשובה. אחד אולי, הייתי אומר, סיפורים הכי מרגשים, חשובים, בסדר, מלמדים, מה זה תשובה אמיתית, כמה יש כוח לבן אדם לקום מההשפעה שהוא נמצא בו. בסדר? בואו נראה על איזה חטא מדובר, איך הוא עשה את התשובה. בסדר, בואו תהיו איתי. אמרו עליו, מסכת עבודה זרה, אמרו עליו רבי אלעזר בן דורדיה, שלא הניח זונה אחת בעולם, שלא באה עליה. שומעים? לא היה מישהי אחת פרוצה, שהוא לא הכיר והוא לא בא עליה. מבינים איזה בן אדם מושחת זה היה? קוראים לו רבי אלעזר בן דורדיה. קוראים לו רבי, אתם שומעים? אז לא שהוא היה עושה את זה בעודו רבי, בהתחלה הוא היה רק אלעזר, בסוף הוא גם נהיה רבי. תראו איך קורה מהפך כזה של בן אדם, בסדר? זה גדולה. פעם אחת, שמע שיש איזה אחת כזאת בקרחי הים, והייתה נוטלת כיס דינרים בשכרה. בסדר? היא הייתה לוקחת תשלום על ההנאה הזאת. האם כיס דינרים זה הרבה או מעט? עוד מעט נדע. אני קורא קודם כל את הסיפור, אחר כך ננסה ככה לבאר אותו בצורה עמוקה. נטל כיס דינרים, והלך ועבר עליה 7 נערות. חצה את כל הגלובוס כדי להגיע אליה. בסדר? פעם לא היה מטוסים, ממש עבד קשה בשביל ההנאה הזאת. בשעת, עכשיו תקשיבו טוב, בשעת הרגל דבר, בשעת התשמיש עצמו, בסדר? היא הפיכה. הפיכה, מה הכוונה? מה זה הפיכה? הוציאה רוח מפי הטבעת, בסדר? במילים עדינות. בסדר? עשתה ריח. אמרה, כשם שהפיכה זאת אינה חוזרת למקומה, כשם שהאוויר הזה שהוצאתי מהגוף לא חוזר למקומו, נכון? האוויר שהוצאתי הוא לא חוזר, יצא. כך אלעזר בן דורדיה, אין מקבלים אותו בתשובה. אתם שומעים? תראו איזה מוסר נותנת אישה מושחתת, לא פחות ממנו, פרוצה, כן? בקרחי הים. תראו איזה מוסר, באמצע התשמיש עצמו, היא אומרת לו, כשם שהרוח הזה שהוצאתי מהגוף לא חוזר, ככה גם אתה, אין לך סיכוי לחזור. אל מי? אל אבא שבשמיים. משפט שלא היינו מצפים שיצא מכזאת פרוצה. מסכימים איתי, חבר'ה? מסכימים או לא? כן. תקשיבו טוב, מה קרה? ברגע שהיא אמרה לו את המשפט הזה, מה שנקרא, היא פגעה בלב שלו, מה זה בלב? דבר שכאילו אולי שום רבי אחר לא היה יכול לעשות את זה יותר טוב ממנה. תקשיבו טוב. הלך וישב בין 2 הרים וגבעות. בסדר? מה הוא עשה שם? אמר, הרים וגבעות, בקשו עלי רחמים. פללו עליי, שיחזור בתשובה. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. לפני שאנחנו מבקשים עליך, בואו רגע נבקש על עצמנו, יש לנו מספיק על מה לבקש רחמים. אתם בטח שואלים את עצמכם, על מה יש להרים ולגבעות לבקש על עצמם רחמים? מה הם חטאו? חוץ מזה, איך רבי אלעזר בן דורדיה מבקש מדומם, מגבעה והר, שיבקשו עליו רחמים? מה זה? שילך לצדיק, מה הולך להרים וגבעות? מוזר, מסכימים? אתם אומרים לו, עד שאנחנו מבקשים עליך רחמים, עד שאנחנו מבקשים עליך סליחה ותשובה, נבקש על עצמנו, שנאמר, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה. בסדר? יש פסוק שאומר שלעתיד לבוא, הערים ימושו, הגבעות תמותנה, כאילו הכל יתפורע, אז לכן בואו נבקש על עצמנו שנתקיים, נמשיך להתקיים לפני שאנחנו מתפללים עליך. טוב? אמר, שמיים בארץ, בקשו עליי רחמים. הלך לשמיים בארץ, רש"י עם הערים וגבעות לא הולך לו. הוא הולך עם שמיים בארץ. הלך שמיים בארץ, בקשו עליי רחמים. אמרו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר, כי שמיים כעשן נמלחו, והארץ כבגד תבלה. זאת אומרת, לעתיד לבוא שוב, השמיים בארץ כבר יתבלו, אז נבקש על עצמנו, אנחנו יותר חשובים מאשר אתה. אמר, טוב, ראה שאין לו מי לדבר, הלך לחמה וללבנה, אמר, בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר, וחפרה הלבנה ובושה החמה,
גם החמה והלבנה, לעתיד לבוא תתמעטו קצת, אז בואו, נבקש על עצמנו. אמר, כוכבים ומזלות, בקשו על הרחמים. אמרו לה שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר ונמקו כל צבא השמיים. בקיצור, לא היה לו עם מי לדבר. כולם נטשו אותו, מה שנקרא, הוא אמר, טוב, אם אף אחד לא רוצה לעזור לי, אז מי יעזור לי? מי יעזור לי, חבר'ה? אתם איתי? שם? השם, ומי עוד? הוא. לא יודע. אתם רואים מה אני מדגיש כאן? גם אני. הוא את שמו. בדיוק, אמר, אין הדבר תלוי, אלא בי. אף אחד לא רוצה, אני אעזור לעצמי. למה הוא לא אמר את זה בהתחלה? עוד מעט נבין. יש הרבה שאלות על הדבר הזה. אתם יכולים עוד לחפש עוד שאלות יותר ממה שאני אומר. בסדר? אני רק נותן לכם ככה ספתח, ככה מלמד אתכם איך לקרוא אגדות חז"ל, בצורה מעמיקה, בצורה שלא מתחמקת ומקשה על כל פרט בסיפור. גם בסוף ננסה גם לתת תשובות כמו שצריך. הניח ראשו בין ברכיו, מה שהוא עשה זה הניח את הראש בין הברכיים, וגאה בבכייה. בכה. עד שיצאה נשמתו. הוא בכה בצורה כזאת שהחזיר את נשמתו לבורא עולם מכוח הבכייה הזאת. רק אז יוצאת בת קול ואומרת, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. בסדר? היא כבר קוראת לו רבי אלעזר, אותו פרוץ, כן? פריץ אני קורא לו. בסדר? לא הניח, איך כתוב עליו חבר'ה? לא הניח אחת כזאתי שלא באה בעולם, שלא באה עליה. שעבר את כל שיאי הגינס, רק שמע על מישהי כזאתי שהוא יכול ללכת אליה, ישר רץ, עזוב את הכל. בסדר, בסוף הוא זוכה, ועדיין לא סיימנו את הסיפור, אמרו לו, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. איך זה יכול להיות שמעשה, אוקיי, חזר בתשובה, על כל החיים שלו היו שטופי זימה, אז פעם אחת הוא קצת בכה, זהו, כבר חיי העולם הבא, בקלות, רבי, נהיה פתאום רבי, מה זה? כל אחד שקצת עושה תשובה נהיה רבי, אתם מכירים את זה היום, אנשים שיוצאים מבית כלא, שמים כיפה על הראש, כבר זהו, עושים כל מיני, מספרים את הסיפור חיים שלהם, כבר נהיים רבנים, זקן וכו'. האם זה באמת ככה? זה אמיתי? בוחר רבי יהודה הנשיא, כותב המשנה, ואומר, יש קונה עולמו בכמה שנים, יש אנשים שכדי לקנות את עולמם, עולם הבא, צריך לעבוד על זה, חבר'ה, זה לא משהו שבא בקלות, כאילו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כאילו, חושבים שזה, אז יש לי חלק, אז מה זה משנה מה אני אעשה? תלוי איזה חלק, תלוי, בסדר, זה לא תלוי. זאת אומרת, יש מי שקנה את עולמו בכמה שנים, כמוני, אומר רבי יהודה הנשיא, יהודה הנשיא כל החיים שלו עבד קשה, בשביל לזכות בחיי העולם הבא. כתב את כל המשנה, התענה באלפי איסורים, היה 13 שנים של איסורים, כאבי שיניים, כאבי תחורים, כאבי מעיים, כאבים עזים, ואני נלמד על זה פעם בשיעור אחר, בדיוק איך הוא התמודד עם הכאבים האלה, אבל כרגע. ויש קונה עולמו בשעה אחת, כמו אותו רבי אלעזר בן דורדיה. שעה אחת הוא כבר קנה את העולם שלו, ואמר רבי, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם, אלא שקוראים אותם רבי. זאת אומרת, לא מספיק שמקבלים בעלי התשובה, שהם חוזרים מהחטא, מקבלים אותם ולא אומרים להם, עזבו, אל זה, אתם כל החיים שלכם חטאתם, אלא שקוראים אותם רבי. על זה רבי תמה, ואומר, איך קוראים אותם רבי? ואני התאמצתי כל החיים בשביל שיקראו לי רבי כביכול. ואלה תוך שנייה. חבר'ה, קודם כל תנו לי התרשמות ראשונה שלכם מהסיפור הזה, מהמדרש הזה. איך אתם מתרשמים? איזה שאלות עולים לכם בעקבות הסיפור? איזה תובנות? ומכאן אנחנו נתקדם. בואו, אני רוצה לשמוע אתכם כמה מילים. לא היה לי כזה משהו שחשבתי עליו. מישהו? כאילו כל אחד יכול להשתנות. אמרת משהו? שכל אחד יכול להשתנות. כל אחד יכול להשתנות. אפילו זה שעמוק עמוק בחטא. יפה, עוד תובנה למישהו? לא? רוצה לספר לנו איזה תובנה? אני מנסה להצטרף ולעמוד בקצב שלכם כרגע. עשינו את זה מהר מדי? לא, אני פשוט כאילו לא כל כך יודע אם אתם ממשיכים משהו, או שאתם עכשיו התחלתם משהו חדש, אני צריך להשלים. חדש במיוחד בשבילך, מה הוא? במיוחד אוקיי. בשבילך, אמרתי לך. בסדר? את הסיפור עצמו הבנת? את מה? את הסיפור. הקשבת בו?
הקשבתי כזה חצי סיפור, אני חושב. אני אסכם לך בקצרה, ואנחנו נמשיך. אותו פרוץ, רבי אליעזר בן הורדיה, בעל כל הנשים שבעולם, לא פספס אף אחת. הנשים היפות והרפתות וכולי, לא פספס אף אחת. פעם אחת הוא שמע שיש איזה מישהי ככה מטורפת חדשה, הכוכבת החדשה, וחצה את כל העולם כדי להגיע אליה, בסדר? ותוך כדי המעשה, התשמיש עצמו, היא פתאום עושה ריח לא טוב, לא נעים, בסדר? לפיך. בסדר? ושימי איזה מוסר היא אומרת לו, תוך כדי, היא אומרת לו, היא אומרת לו, אתה כבר אין לך סיכוי, אתה אין לך סיכוי, אתה כל כך אבוד, שכמו שהריח הזה שיוצאת, הוא יוצא מהגוף ולא חוזר, נכון? אף אחד לא צריך להחזיר את הגזים שהוא הוציא חזרה לגוף, ככה גם אתה יוצא, ואתה לא יכול לחזור בתשובה. מה שנקרא, יצאת, אין לך סיכוי לחזור. הוא שמע את זה, נדלק, אמר, מה, אין מצב, מה, לא יקבלו אותי לעולם הבא. התחיל ממש פתאום להבין, הבין באיזה עומק של בוץ הוא שקוע, באיזה ביצה, והוא הלך לבקש מכל העולם רחמים, הלך להרים ולגבעות, בקשו עליי רחמים, הם אמרו לו, עזוב, אני צריכים לבקש רחמים על עצמנו לפני שאנחנו מבקשים עליך. הלך לשמיים בארץ, הלך לחמה וללבנה, כוכבים והמזלות, כולם אומרים לו, עזוב, אין לנו זמן אליך, מה שנקרא. תעסק בעצמנו. ואז הוא הבין שאין הדבר תלוי אלא בי. זה משהו שהדגשתי, להבין שהדברים תלויים בנו, בסדר? ומה שהוא עושה זה שהוא בוכה עד שהוא מת מהבכי הזה, והבת קול יוצאת ואומרת, אתה מזומן לך לעולם הבא, אפילו אתה נקרא רבי, כן? ורבי יהודה הנשיא שהוא שומע את זה, הוא אומר, תראה מה זה, אנחנו מתאמצים כל החיים, והוא בבת אחת זכה להיקרא גם רבי וגם לקבל עולם הבא. בסדר? זה הסיפור. הבנת? בסדר, סגרתי לכולם את הסיפור, בסדר? עכשיו בואו קצת ננסה להעמיק פנימה, בסדר? ונבין מה בעצם הסיפור הזה בא ללמד אותנו, איזה מסרים חבויים בו, אנחנו צריכים לדלות אותם ולגלות אותם, בסדר? קודם כל, יש לי שאלה אליכם, למה בחרו בסיפור כזה של תשובה, זה סיפור שנלמד אותנו כמה הכוח של חזרה בתשובה הוא גדול, נכון? כמה שהוא שקוע, למה בחרו דווקא בחטא הזה? למה לא יכול להביא לנו איזה גנב מומחה שכל החיים שלו גונב ואז חוזר בתשובה? דווקא בעוון הזה של הפריצות, דווקא בזה בחרו לתת לנו דוגמה למה זה תשובה אמיתית. בסדר? אם יש לכם רעיון, חבר'ה? בואו, תעזרו לי. האמת היא שאני לא מבין למה... מה? זה כאילו... זה נראה לי כאילו שהוא בא מקטע שהוא עצלן, והוא כאילו ביקש שיעזרו לו במקום מההתחלה לדאוג לעצמו. אתה אומר שהוא עצלן, כי רק בסוף הוא הבין שהדבר הזה תלוי בו. מעניין מה שאתה אומר. תן לי רגע לנסות להקשות על הדעה הזאת. עצלן, בואו רגע ננסה להבין אם באמת הוא עצלן. כאילו לא בדיוק עצלן, באדם שפשוט אומר, תעזרו לי לפני שאני אעזור לעצמי. אוקיי, מעניין מה שאתה אומר. בואו רגע ננסה קצת להעמיק ממה שאתה אומר, להרחיב. האם אני יכול להגדיר את הבן אדם הזה כבן אדם תאוותן? מכירים, יש כאלה עצלנים תאוותנים שכל מה שהם רוצים כל היום זה לישון במיטה ולאכול כל היום ולראות סרטים, ולא להתאמץ בכלל בחיים, לא לעזור לאף אחד, לא לחשוב בכלל על חיי מוסר, רק על עצמו. האם אני יכול להגדיר אותו ככזה, עצלן כזה, או לא? מה אתם אומרים? האמת היא שכן אפשר, זה כאילו כמו מבחן שאתה צריך ללמוד עליו, בסוף לא למדת, ואתה נכשלת בו. אוקיי. כאילו לך דרגה 90 ולא הספקת. ואז אמרו אתה לא יכול להיכנס. מעניין מה שאתה אומר. מי שחושב אחרת בכל זאת שהבן אדם הזה לא היה עצלן, אלא כנראה היה איזה אידיאליסט מסוים. חברים, בן אדם אידיאליסט לרעה, אבל הוא אידיאליסט. תקשיבו, אני לא מכיר עוד בן אדם שמוכן, כן, לחצות 7 נערות, חבר'ה, 7 נערות, לחצות את כל הגלובוס. חבר'ה, נערות זה סיכון, במיוחד נערות של פעם, כן, לא היה אמצעי תחבורה כמו של היום, ששערות בזה, טוב, זה לא ים, זה נערות, אבל לחצות נערות, בכל זאת, יש הרבה אנשים שטובעים בנערות. היה מוכן לעשות הכל, לשלם על זה הרבה כסף, בסדר? ממש, הוא מקדיש כאן הרבה דברים. כמו שאנחנו רואים אותו בהתחלה, שהוא מקדיש את כל מרצו וכוחותיו למען עבירה, וגם בסוף ימיו, אחרי המוסר הזה, שהביאה לו אותה פרוצה, הוא הולך להרים ולגבעות, הוא עושה כאילו עוד איזה טיול בגלובוס, כן? עוד מטייל, אבל הפעם
לצורך תיקון, לצורך תשובה. כן, אבל יש גם אנשים שהורגים בגלל דברים כאלה, אנשים אחרים. אז מה אתה שזה יותר נראה לי קשה מנטל כיס ו7 נערות. כי שתי אנשים הורגים בשביל שעה ואחד הרג את השני. כאילו מה יותר קשה? להרוג זה לא דורש כל כך התאמצות, אני פשוט לוקח נשק ויורה במישהו, נכון? כן, אבל להרוג זה לא כזה קל, כאילו, זה יכול להיות בראש קל, לבוא, לראות מנטלית. ולברוח. נכון, אבל מישהו חמום מוח, ונדלק על איזה מישהי או משהו, ויש לו קנאי לגבי איזה אישה, בקלות שולף את ה... במיוחד אלה שבסוף כן רוצחים, בסדר, הם קצת מסובבים. בוא נגיד, לא יודע. לא, אני מסכים איתך שכל דבר דורש איזה עומק מסוים, אבל כאן, מדברים כאן בן אדם שזה גם משהו תמידי אצלו. אותו חמום מוח שאתה רוצה לתאר לי שהוא יכול להרוג איזה מישהו בשביל איזה מישהי, שלקחו לו משהו רגיע. בן אדם הזה כל חייו, חבר'ה, אמרו עליו. מה זה אמרו עליו? מי אמר עליו? המדרש? אמרו כל העולם. כל העולם מכיר אותו, זה כמו שהיא ההיא. בסדר, ההיא הכוכבת הזאת בקרחי הים, הייתה ה-VIP שם, הוא היה כזה, הוא היה מפורסם. ידעו, הבן אדם הזה אידיאליסט, כל החיים שלו רק שומע, מה שנקרא, שולחים לו וואטסאפ, יש איזה מישהו, הורס את הדברים, יוצא למסע, הורס את המזוודות, שם הרבה דינרים, ומוכן ללכת אפילו רחוק להסתכן, לקחת, אני יודע, את כל הציוד כדי לחצות את הנערות, וחבר'ה, נערות זה רק ביטוי לנערות, אבל זה יכול להיות הרבה סיכונים בדרך. מדבר, יכול לעבור מדבריות בשביל זה. יכול לעשות הכל, טפס לא יודע, לאברסט. בסדר, זה רק ביטוי. מוכן לעשות הכל. 7, תמיד 7 זה מראה את העולם הזה, נכון, שבוע, הוא מוכן לעבור את כל העולם הזה כדי להגיע. אז בוא נגיד ככה, יש כאן איזה מישהו אידיאליסט. בוא אני אנסה להוכיח את עצמי. אם זה היה בן אדם לא אידיאליסט, אלא סתם איזה עצלן, הגמרא לא הייתה מדברת עליו. למה? כי עוד איזה עצלן, מה צריך להתייחס אליו בכלל? בן אדם כזה שהוא אידיאליסט לרעה, זאת אומרת שזה משהו במוח, דיברנו על הכוח של המחשבה. לשנות משהו במוח, זה יותר קשה, בסדר? כי אדם שעצלן יכול יום אחד להגיד, וואלה, אני עצלן, זה לא נותן לי כלום בחיים, בוא נתחיל לעבוד כמו שצריך להרוויח. בסדר. עד עכשיו הוא לא היה לו איזה אידיאל מסוים, הוא צריך לשנות איזה משהו, הוא פשוט, אוקיי, יאללה, תפסיק להיות סמרטוט, תקום כבר מהסמיכות ותתחיל לעבוד. בסדר, נכון, גם קשה למישהו עצלן להתרגל, אבל כאן שמישהו אידיאליסט שכל הזמן שמשהו מחפש בעולם זה רק נשים, פריצות, הנאות, בלי גבול, מוכן לעשות הכל בשביל זה, בן אדם מורכב מאוד. לא סתם הוא נקרא כבר כאן, בתחילת הסיפור, רבי אלעזר בן דורדיה. נכון, למה? היית אומר רק בסוף תקראו לו רבי אחרי שהוא חוזר בתשובה. לא, קורא לו כבר בהתחלה רבי, למה? מה זה רבי? אחד שיש לו תורה. התורה שלו אז, כשהוא היה חוטא, היה לו תורה. מה הייתה תורה? תורה לרעה, בסדר, זה עדיין תורה. הרשעים הכי גדולים בהיסטוריה, תדעו לכם, הם היו אנשים חכמים, היטלר, כן. חכם, מוכשר, כריזמטי, מאוד גדול, אבל לרעה. היה רבי, אבל הרבי של הרשעים, בסדר? כמו ראש השודדים, בסדר? אותו דבר. הוא היה מומחה, הוא היה חכם, והוא, בסדר, הרבה תחבולות, ואני ממשיך עוד קצת, הוא לא הניח אחת כזאת שלא באה אליה. שאלנו, קודם כל, ואם תפסיד אחד, מה יקרה? מה יכול לקרות? אז תפסיד אחד, לא הסקת את הכל, מה? בסדר? אז הוא ככה, התורה שלו הייתה כזאת, התורה שלו הייתה, באנו לעולם הזה כדי ליהנות. ואם ככה, אני מוכן לעשות הכל, גם להסתכן בשביל ליהנות, כי בשביל מה באתי? אם יש קיים לי איזה הנאה בסוף העולם שאני לא מגיע אליה, אני אפספס משהו בייעוד של החיים, הוא מרגיש כביכול זה הייעוד של החיים. הוא היה כל כך אידיאליסט שהוא אומר, אני באתי לעולם הזה כדי להגשים את הייעוד שלי. בסדר, הטעות שלו במה הייעוד בחיים. אבל הוא אומר, אין מצב, אני הולך להגשים את הכל. אם רגע הוא יפנה את כל הכוחות שלו לכוחות של קדושה, הוא יכול להיות הרבי הכי גדול בעולם. כי מה זה רבי שלנו, צדיק יהודי? מה זה יהודי טוב? זה יהודי שלא מניח, לא פרוצה אחת שלו בעליה, אלא מסכת אחת, לימוד אחד שלו בעליו. יהודי טוב זה יהודי תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? כל הזמן רוצה ללמוד. לא? היהודים שלנו לא אומרים חכמים, תלמידי חכמים. מה זה תלמידי? כל הזמן רוצים ללמוד חוכמה. תלמיד חכם, ללמוד חוכמה. לא להניח משהו אחד שלא באתי אליו, לא ידעתי אותו. בסדר? תראו איזה כוחות יש לו, רק שאלה איפה מנצבים אותם. חבר'ה, לכל אחד מאיתנו כאן יש כוחות. כל אחד מאיתכם, אני אכיר אתכם יותר טוב בהמשך, יש לכם כוחות. שאלה לאיפה אנחנו מפנים אותם, לטובה או לרעה, לבזבוז זמן או לניצול זמן. בסדר? כל אחד צריך לחשוב.
ומה אני טוב, ומה אני מוכשר, ואיך אני מפנה את כל הכוחות שלי לכיוון של הטוב. אני יכול להביא תועלת. מובן עד כאן? להמשיך? כן, יש כאילו משהו אחד להגיד? כן, בכיף. הסיפור נראה לי קצת זה לא הוגן כלפי האחרים. תסביר. שבן אדם יחוז מה שהוא רוצה, לסכן בשביל ההנאה שלו, לבכות על זה, ואז שיבטיחו לו את המקום הזה. אוקיי, לגן שאלה עדן. מעולה. שאלה מעולה מה ששאלת, עכשיו ננסה לדון בה, בסדר? אוקיי. תראה, בואו ננסה להתייחס כבר עכשיו. מסכים איתך שבן אדם שבוכה, בכי, נקרא לזה מזויף, אז הוא לא ראוי לזה. כי מה, יופי, כל הזה, זה כמו שבן אדם אומר, בסדר, הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, אני אכתב, בסוף אני אעשה תשובה. מה אומרת המשנה על זה? מי שאומר הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, כל פעם אני אחזור לחטוא, קודם כל לא מאפשרים לו לחזור בתשובה. למה? ייקחו אותו, השם ייקח אותו, בעודו חוטא, לא ייתן לו אפילו את הזמן לחזור בתשובה. למה? כי הוא כבר מלכתחילה בונה על זה שהוא הכתב ישוב, כאילו זה משחק, כאילו תשובה, זה כאילו, יש לי הזדמנות, מה שנקרא. אז תשובה, אז אני אעשה מה שאני רוצה, בסוף ימיי, לפני שאני אמות, אני רק אעשה אשמתי בגדתי. אם זה היה ככה, אז אני מסכים איתך לגמרי. כאן זה שונה. בן אדם, לפני כן, קודם כל, לא בטוח שהיה מישהו שילמד אותו בכלל מה זה תורה. חבר'ה, אם הוא הולך בסוף להרים ולגבעות, לשמיים וארץ, במקום ללכת לתלמיד חכם, כנראה שבן אדם הזה גדל בבית, שלא היה מי שילמד אותו, לא למד בבית ספר, לא למד בישיבת תיכון בקריית, לא יודע. הוא גדל לתוך תרבות מערבית, כמו שהיום, לצערנו רוב היום, חלק גדול מן הדור שלנו גודל, לתוך טלוויזיה, לתוך מסכים, לתוך פרסמות של נשים שזורחות על המסך. חשב, זה כל העולם, כנראה, בשביל אותה אישה, וזה נבראתי, של אנשים כל הם לצפות בהם וליהנות איתם. קשה לדון אותו לכף חובה, אתם מבינים? הוא לא גדל בסביבה טובה. במיוחד, אנחנו נראה בהזדמנות אחרת, לא עכשיו, סיפור אחר, שבן אדם אחר, אתם רואים כאן? שהיה זהיר במצוות ציצית, שהוא שמע שיש אחת כזאתי והלך אליה. אנחנו נראה גם המשך, אבל זה בהזדמנות אחרת. על הבן אדם כזה הייתי אומר, אתה מכיר, אתה יודע מה זה ציצית? אתה זהיר במצוות ציצית, ועם כל זאת אתה הולך לו עם נשים כאלה, זה בעייתי. בסוף נראה כמה הוא היה צדיק וכו', אבל אותו בן אדם ישר, לא מתואר שבכלל יש לו מישהו שהוא יכול לדבר איתו, איזה רבי, תעזור לי איך לחזור בתשובה, בסדר? הוא מת מבדידותו, הוא היה לו מי לדבר, הרים וגבעות, הוא לא יודע בכלל למי לפנות, בסדר? אז לכן, ניסיתי קצת לענות לך, הצלחתי או להמשיך עוד? לא יודע, כי גם, לדעתי זה די אפילו מטומטם, שכאילו תוך כדי שהוא נהנה, אומרים לו אתה לא תגיע לגן עדן, זה כאילו... מי אומר לו? הזונה, כאילו, כן. זה גם יותר מדי כאילו, לא הגיוני לי, אפשר להגיד. אתה אומר, לא הגיוני שאותה פרוצה דיברה ככה. גם כי מאיפה שהיא כמעט אותו דבר כמוהו, שמה היא מבינה בזה, וגם שכאילו היא אומרת את זה בכללי. שאלה מעולה. חבר'ה, אני רוצה שתשאלו שאלות כמו עמית. אתם שומעים, חבר'ה, שאלות שהן רק מלבנות לנו את הסוגיה, ומה שאנחנו רק ננסה לענות. נותן לכם צוהר לכל מיני דברים. יש תשובות הרבה יותר עמוקות שאנחנו צריכים לחשוב עליהן או לקרוא עליהן. אנחנו עכשיו פותחים כאן מה שנקרא, הרבה שאלות, נצליח חלק לענות, חלק יותר, חלק פחות. זה שיעורי בית בשבילכם, בסדר? לא שיעורי בית במובן הרע של המילה. נקודה למחשבה, בסדר? אז אני גם אנסה לענות לך בדרך, אבל בואו רגע נספיק עוד כמה שאלות, אני אוסיף עליך עוד שאלות, ובסוף בואו נראה אולי נצליח להפיק מכאן משהו לחיים, בסדר? אני לא אעלה עליכם יותר מדי, אל תדאגו, אני רק מנסה באמת ככה להתמקד ולנסות לתמצת את זה. אז פעם אחת הוא שמע שיש איזה אחת בקרחי הים, בסדר? תמיד זה מעבר לים. למה? תמיד אדם חושב שההנאות שלו הן תמיד לא כאן. תמיד הוא חושב שזה משהו שאין לו, נכון? אדם יש לו הכל כאן, הוא תמיד מחפש מה עדיין לא. מסכימים איתי? לפעמים יש איזה יצר רע לאדם שאומר לו, כל מה שיש לך יפה יפה, אבל חסר לך עדיין איזה משהו, איפשהו הוא נמצא שם איפשהו, הוא חפש אותו. כל הזמן זה היצר רע, כל הזמן הוא מחפש מה שאין לך, מה שאסור. אתם מכירים מה שאסור? תמיד אדם נדלק עם מה שאסור. זה אסור ללכת. זה יצר רע, תמיד זה בקרחי הים, בסדר? והייתה נותנת כיס דינרים בשכרה. כיס דינרים, דווקא זה לא המון. לעומת הסיפור הבא שאנחנו לא נראה אותו עכשיו,
שים לב כמה הייתה לוקחת? 400 זהובים. זה הרבה יותר מכיס דינרים, בסדר? אני לא עכשיו אעשה לכם את החישוב כמה זה יוצא, אבל יש הפרש משמעותי. אותה אישה לא הייתה כנראה יוקרתית יותר מדי, זאת אומרת, כנראה אותה פרוצה שהוא הגיע אליה, היא לא הייתה הזוהרת והמנצנצת מלכת היופי העולמית, אלא סתם עוד איזה אחת. שימו לב, לא כתוב שהייתה איזה אחת מנצנצת. הייתה עוד איזה אחת, רק מה? שהוא עדיין לא הגיע אליה. אבל מה האידיאל שלו? שאני בא על כל אחת. לא חשוב אם היא תהיה הדוגמנית הכי, או אפילו רמה סוג ב'. רק שלא ייווצר מצב שאני אפספס משהו בעולם. שאם אני אפספס משהו, אז התחושה של ההחמצה, להרגיש שאני מפסיד את הייעוד של החיים שלי. זה היה בראש שלו, בסדר? אז היא תמצאת רק כיס דינרים, לא עכשיו 400 זהובים. כיס דינרים, משהו ככה, בכל זאת איזה תשלום מסוים. והוא הולך ועובר על 7 נערות, ובשעת הרגע, עכשיו שאלת שאלה יותר. בשעת התשמיש, פתאום אומרת לו כזה מוסר, כשם שמה שהפכתי, מה שהוצאתי מהגוף שלי, לא חוזר ככה, אתה לא חוזר. קודם כל, שאלה שלי, איך בכלל היא... בואו נשאל את השאלה שלך קודם כל. איך בכלל כזאת פרוצה נותנת מוסר לאנשים אחרים? מה, את יותר טובה? את יותר טובה? הרי את עושה מזה עוד כסף, איזה עסק. הוא מוכן לשלם על זה כסף. את מקבלת את זה, את עושה מהגוף שלך כסף. זה הרבה יותר חמור, אמרת בכלל מדבר, איזה זכות יש לה. שאלה טובה, עמית, איתך. תוסיפו עליי שאלות אם יש לכם. שאלה שנייה שאני רוצה להוסיף. ב', קודם כל, איך יצא בדיוק מקרה כזה שבשעת השמיש היא ככה מפיחה? זה גם שאלה, איך זה יצא בדיוק? כן, בדרך כלל זה לא קורה. בדרך כלל בשעת השמיש, אישה מסתדרת, מתאפרת, גם היא שמה כל כך הרבה בשמים עליה, שבכלל לא שמה לב לזה, או שהוא לא ישים לב לזה. אז מה קורה כאן, בסדר? וגם איך פתאום עשה את הקישור הזה? אוקיי, אז יצא לה קצת ריח לא יפה. אבל איך פתאום עשה את הקישור הזה? כמו שזה לא חוזר, כך גם אתה לא חוזר. מסכימים איתי שאלות קשות? כן. כן. יפה. בואו ננסה קצת לתת משהו שעולה לי עכשיו קצת בראש. הוא לא כתוב, אבל אפשר. אני מניח אותו בגדר האפשר. וחבר'ה, במדרשים מותר לנו לנסות לחשוב. ולא רק כמו שמותר, המדרש מזמין אותנו לחשוב. בסדר? אנחנו רגילים לזה שתורה זה רק מה שהפרשן אמר ואמר, ומה שרש"י אמר ומה שתוספות. לא. מדרשים זה ההזדמנות שלנו כדי שאנחנו נפעיל את המוח שלנו ונחשוב. וכל אחד יש לו את המחשבות אחרות. תראו, עמית הביא לנו עוד זוויות, ולא יודע מי עוד דיבר כאן, ארי, כל מיני זוויות אחרות, ולכל אחד יש חלק בסיפור הזה, ותובנות שהוא יכול לקחת מכאן, וכל אחד ייקח משהו אחר. אז אני גם מזמין אתכם תוך כדי השיעור שלי והשיעורים הבאים, לנסות לחשוב. ואולי אני אפילו בהזדמנות אתן לכם את המדרש לפני השיעור, ושתחשבו על כמה שאלות שיש לכם, ואז בשיעור אפילו נדון עליהם. זה יהיה אפילו הרבה יותר מוסיף ומועיל לכולם. בסדר? אז בואו רגע נמשיך עוד כמה רגעים. אז היא אומרת עוד דבר. עכשיו, אני חושב, יכול להיות, אני עכשיו מציע כאן שתי אפשרויות, בסדר? אפשרות אחת, שבשעת התשמיש היא הפיכה, נגיד שזה קרה, התפלק, והוא אולי העיר לה על זה. יכול להיות, אני מניח, שהוא העיר לה על זה, כאילו, לא יודע, עשה משהו עם האף, לא יודע, עשה איזה משהו, ואז היא פתאום כזה, יכול להיות שהיא הגיבה לו, אולי סוג של כעס עליו, כאילו, אתה ככה עושה לי כאילו ריח לא יפה, ואז היא כאילו, מה שנקרא, היא נקמה בו, אתה כך כאילו מתייחס אליי, אוקיי, אז עשיתי ריח לא יפה מהגוף. אתה יותר גרוע מההפיכה הזאת, אותך בכלל לא יחזירו, לא יקבלו אותך בתשובה, אתה יותר מסריח ממני, מה שנקרא. אני אולי קצת מסריחה חיצונית, פיזית, אבל אתה הרבה יותר מסריח בכל הנפש שלך. אני אומר, כאן, זה בגדר הצעה, ממש לא מחויב, גם זה לא כתוב. ממש לא כתוב הדבר הזה. יש למישהו קושי על מה שאני אומר? אתם מוזמנים. כאילו הבנתי, אבל גם לא נראה לי כזה הגיוני. מה זה? הבנת או לא הבנת? הבנתי, אבל זה גם לא נראה לי כזה הגיוני. אתה אומר, פחות נראה לך הגיוני. אתה אומר, לא חייב לומר שהוא העיר לה על זה, ולכן כאילו יחזיר לו בתגובה, אתה ככה זה, אני אתן לך יותר. זה כמו סתירה לא יודע, סכין בגוף. כאילו, לא מידה כנגד מידה, משהו... אתה אומר, זה יותר גרוע מה שהיא אומרת לו בפנים? כן, כי הוא עושה משהו קטן, לא גדול. אוקיי, מסכים. מקבל את הקושי שלך עליי, לכן הנחתי את זה בגדר אפשרות. מישהו רוצה להציע כאן אפשרות אחרת? אוקיי, בואו ננסה לחשוב עכשיו שוב, עוד אפשרות אחרת. בשעת הרגל דבר הפיכה,
ואמרה את מה שהיא אמרה, בסדר? כשם שזה לא חוזר, ככה אתה לא חוזר. אני אומר אולי ככה, אולי בכוונה הפריחה, וזה לא יתפלק לה. אולי סוג של, אולי בין היה לה בכוונה, כאילו, אולי היא עשתה בכוח, או לא חשוב אם היה לה בכוח, היא נתנה לזה לקרות, והיא פשוט הבינה שהוא הרבה יותר מושחת ממנה, ולכן אין לו שום זכות להגיד לה, את יותר פרוצה ממני. למה? אתם יודעים למה? אז עכשיו אמרתי לכם הפוך, אז עכשיו אמרתי לכם, הוא יותר מושחת. למה? לא, סליחה, אז עכשיו אמרתי לכם, שהיא יותר מושחת, כי היא מקבלת על זה כסף, עושה מהגוף שלה זה, והוא לא מקבל את זה, הוא מוכן שלם, אז כאילו, אני רוצה להבין הפוך. היא הבינה שהוא יותר מושחת. למה? כי היא, לפחות, יכולה להתקיים, להתפרנס, נכון? אולי זה העבודה שלה. בסדר, בדרך כלל אותה אישה פרוצה. זה העבודה שלה, אין לה במה לעבוד, אז היא מוכנה להקריב את הגוף שלה. כמובן, זה איסור והכל, אבל יש כאלה חושבות שזה מותר, או שלא אכפת להם לעבור עבירה, העיקר לשרוד, להרוויח קצת כסף. בסדר, ועובדה, היא אפילו לא לקחה יותר מדי, אמרה, העיקר מה שלשרוד, כיס דינרי מספיק לי גם כדי להתקיים. אז היא אמרה, אבל למה זה הרבה יותר מושחת? למה? כי אני מילא עושה את זה לפרנסה שלי. אין לי איך לעבוד, לא יודע, בעל לא היה לה שיפרנס אותה, כן? אישה כזאת, כנראה שבעל לא היה לה, בסדר? אז אחר כך היא לא הייתה מוכרת את הגוף שלה. אין לה בעל, אמרה, אני צריכה להתקיים, בואו נעשה את זה. אבל אתה מוכן לעבור את כל העולם, להסתכל, להוציא כסף בשבילה, בשביל לחתור? אתם מבינים? היא הבינה פתאום באיזה מקום הוא נמצא. הרבה הרבה יותר גרוע, וכנראה גם היא הבינה, יכול להיות שהיא הבינה שהוא יהודי. כנראה היא הבינה, כי היא הייתה בקרחי הים, נכון? הייתה בחוץ לארץ, אמריקאית, לא יודע. היא ראתה את הדיבור שלו, אולי היא הבינה, בן אדם יהודי, זה לא אמריקאי, השפה שלו היא שונה, בסדר? אולי היא הבינה אולי שיש בו גם משהו שקשור ליהדות, וממילא פתאום, מה, יהודי יעשה כזה דבר? תדעו לכם, יש הרבה סיפורים שהאמריקאים פוגשים יהודי, עושה איזה מעשה חמור, אומרים לו, אתה יהודי? אנחנו לא מאמינים עליך. ולפעמים דווקא כאלה דברים, חבר'ה, זה סיפורים שקורים בכל יום, לפעמים דווקא זה, אתה יהודי, אנחנו לא מאמינים עליך, ופתאום הוא קולט עצמו, וואלה, אני באמת יהודי. תדעו לכם, יש הרבה סיפורים שאנשים מגיעים להודו, טיילים למזרח, תאילנד, לא חשוב לאיפה, הצבא, אחרי הצבא, או לא חשוב מתישהו, בחיים מחפשים איזה רוחניות. אתם יודעים מה ההודים אומרים להם? סיפורים שאני מכיר גם מקרוב. יהודי, אתה בא אלינו לחפש אצלנו רוחניות, אתה לא יודע שאתם, עם היהודי, אתם המקור האמיתי לרוחניות, אתם באים אלינו, אנחנו מזייפים, אנחנו לא כמוכם. תחזור לארץ ישראל, תלמד בישיבה. חבר'ה, זה דברים שקורים בכל יום, בסדר? תכירו את זה. אל תלכו לתאילנד בשביל לדעת את זה, תדעו את זה מראש. אצלנו יש הכל. צריך לחפש לשום תרבות אחרת ללמוד מהם. אצלנו כל האמת נמצאת. אז אני רק רוצה להמשיך כדי באמת לא להכביד עליכם, בסדר? אז כנראה, אני אומר, היא הבינה אולי שהיא יהודי, אמרה, יהודי? זה פתאום העלה לה את זה, ועוד יהודי אני עושה את זה מילא בשביל להתפעל, הוא עושה את זה בשביל איזה אידיאל, איפה הוא נפל? אז כנראה זה משהו שבער לה, והיא לא יכלה לשתוק. היא לא יכלה לשתוק, וככה, היא אפילו לא חיכתה לו שהתשמיש הזה יסתיים. תוך כדי התשמיש, היא אומרת לו את הדבר הזה. היא לא יכלה להתאפק, מה שנקרא. היא הבינה שהבן אדם נמצא בשפל התחתית. בסדר, חבר'ה? זו ההצעה שלי. יותר טוב ויותר מסתדר לדעתכם? קצת. כן? באמת יש לי גם עוד שאלה, אבל תהיה ארוכה ואני לא אשאל אותה. שאל, לא, בסדר, הכל בסדר, חבר'ה. הכל בסדר. מי שזה יכול בהמשך זה, אבל תמיד הם הגיעו מאוחר, בסדר. הוא בכלל בא מסביבה דתית? איך? הוא בכלל בא מסביבה דתית? אמרנו שלא, לא כתוב עליו. כמו הבא ראינו שהוא היה זהיר במצוות ציצית, היה קצת איזה כמו דתל"ש כזה, בסדר? אבל דתי לשעבר. אבל הוא בכלל כנראה לא היה לו מושג מכלום. אמרנו שהוא הולך להבאות, לשמיים ולארץ, הוא בכלל לא יודע שיש ללכת לרבי, לצדיק. בסדר? עכשיו מה אתה שואל? הוא בכלל ידע שהוא יהודי? זו שאלה מעולה. זו שאלה מעולה מה שאתה שואל. אולי רק היא פתאום, אולי היא גילתה לו את זה באיזשהו מקום. פתאום היא לו לפי השפה או משהו, אני לא יודע מה לפי מה. אולי לפי האידיאליסטיות. נוצריה מוסלמית, לא משנה, זה כאילו, יותר נכון שהיא תעשה הפוך ולא תגיד, אתה הכי טוב.
שמה, שהיא תגיד לו, היהודים הם... מה, תסביר את עצמך שוב? שלא במקום אתה תחזור לדתיות שלך, תבוא, תהיה נוצרי או מוסלמי או משהו כזה. אתה אומר, למה היא לא אמרה לו, בוא תמיר את דתך, תהיה כמוני, נחיה ביחד לנצח. שאלה טובה. שאלה מעולה. היא כנראה, קודם כל, לפני כן אני אנסה לענות, קודם כל, איך היא כנראה הבינה שיהודי? יכול להיות, אני הצעתי לפי השפה, אולי לפי יישמע שהוא בא מדרך רחוקה, היה מוכן להסתכן, יכול להיות, אבל יכול להיות משהו אחר. חבר'ה, יהודים הם אנשים אידיאליסטים. יהודים הם האנשים האידיאליסטים יותר מכולם. יש להם ערכים והם נלחמים עליהם ומוכנים למסור את הנפש עליהם. בסדר? כל ההיסטוריה, תמיד היהודים מסרו את נפשם, לא עבדו עבודה זרה, אפילו אמרו להם, חבר'ה, אתם תנצלו, רק תעבדו עבודה זרה. לא היו מוכנים להשתחוות לפסל בשביל הערכים שלהם. הערך של הקדושה, של קידוש השם, מוכנים למסור את נפשם. היא ראתה כנראה באלעזר, איזה אידיאליסט שמוכן, כנראה הוא סיפר להם איפה הוא הגיע וכו', אמרו על זה. היא ראתה בן אדם אידיאליסט, כנראה יש כאן יהודי. כי בן אדם תאוותן גוי, רק אחרי התאוות שלו, וחבר'ה, לעבור נהרות זה מסוכן. ושום בן אדם שמחפש הנאה לא ייקח סיכון, כי סיכון זה לא מהנה. אז אם אתה מחפש הנאה רק בגלל שאתה עצלן ומחפש כל הזמן תאוות, אז לא תסתכן לעבור נהר, נכון? לא שווה, אתה עורך את גודל ההנאה שלך לעומת הסיכון, אתה אומר, עדיף, לא שווה לי, עדיף לא יודע, נחכה לבאה בתור שתהיה קרובה מהאזור, למעלה לכסות את כל העולם. תיוולד עוד איזה מישהו באזור שלי, נלך אליה, עוד כמה זמן נחכה קצת סבלנות. נראה, הבינה שיש כאן בן אדם מיוחד, אידיאליסט, רוצה להיות פרפקציוניסט, לא להניח אחת שלו בעל, ואפילו לא היוקרתית, אלא אפילו מישהי פשוטה, רק שהיא חדשה. נקרא, נוצץ את החדשה. בסדר? זה יכול לנסות לענות, אז עכשיו אתה שואל למה היא לא אמרה לו תמיר את דתך? זו שאלה טובה. אני חושב שהיא הבינה שבן אדם כזה מיועד לגדולות. אני חושב קודם כל, באיזשהו מקום, כשהיא אומרת את המשפט הזה, מה היא חושבת לדעתך? עמית, חבר'ה, אתם איתי כולם כאן? מאור, ארי, אתם איתנו? כן, אבל זה כזה... כשיבואו וישאלו אותך את הדתיות שלך, מתי החלטת לחזור בתשובה? אני החלטתי לחזור בתשובה באמצע הנאה. מה אתה מתכוון? באמצע הנאה שעשיתי. אוקיי, אז שוב, מה אתה מקשה כאן בעצם? שהם לא מראים לחשוב על דת כשהם עושים את זה. נכון, אתה אומר, הם לא אמורים לחשוב. באמת, הוא לא חשב על זה. היא משום מה כן עלה לה. למה זה עלה לה? כנראה, שוב, אמרנו, זה המקצוע שלה. בסדר, זונה זה אחת שזה מה שהיא עוסקת. בין אם זה לפרנסתה, בין אם זה להנאתה, היא מורגלת בתחום הזה, והיא כנראה שמה לב להבדלים בין האנשים השונים. כנראה זיהתה מי אידיאליסט יותר, מי פחות, מי בא עם כל התשוקה והלהט, אפשר כנראה לזהות את הדברים האלה. מי בא כי הוא עצלן, מי מוכן לשלם, מי מוכן לעבור נערות בשביל זה. ופתאום שמה לב שיש כאן איזה משהו גדול, משהו עוצמתי, משהו לא רגיל, ואני אומר, בשעת הרגל דבר, בשעה הזאת, זה כנראה עלה לה, בסדר? והיא לא יכולה להמשיך, כי היא הבינה שיש כאן איזה משהו מיוחד במינו. כנראה, היא לא יכולה להתאפק אפילו להגיד את זה אחר כך. אמרה באמצע אפילו, באמצע שזה קורה, בשעת הרגל דבר. היא אומרת את זה, אז זה יכול קצת לענות למה שאתה רוצה לשאול, שהיא כנראה לא יכולה להתאפק. אתה אומר, איך באמצע תשמי שחושבת על כאלה דברים? אז א', אני יכול להגיד לך, ברוב שהיא רגילה להנאות כאלה, היא כבר, אתה יודע, באיזשהו מקום, אדם כבר, פחות כבר, שאדם, לא יודע, אוכל נהנה, באיזשהו מקום הוא כבר לפעמים לא חושב על הטעם, אלא חושב קצת מעבר. נכון? כי הוא כבר רגיל ליהנות, אז חפש רגע מה חדש, מה... נכון? מסכים איתי, לפעמים אדם לא יודע, בהתחלה שאדם אוכל איזה בשר, נדלק איזה טעם טעים, איזה עלה יש טעים. אוכל עוד נקניקיה ועוד נקניקיה, באיזשהו מקום כבר רגיל לטעם הזה, כבר לא מרגיש את החידוש. ואם פתאום תביא לו איזה משהו, איזה סטייק אנטריקוט, איזה משהו, לא יודע, חדש, יש כאן איזה משהו מיוחד. אז כנראה הוא היה הסטייק אנטריקוט הזה, פתאום, גם באמצע, פתאום הבינה שיש כאן משהו הרבה. שוב, אני רק מציע, תחשוב על עוד תשובות, אני רוצה קצת להתקדם, בסדר? ואני משאיר את השאלות האלה פתוחות, חבר'ה. אני לא עונה, אני רק מנסה לענות. זה מותר. יש לי גם, אבל... כן, בוא תנסה, חבוד. אישה כזאת היא לא אמורה להיות כזאת חכמה, לפי דעתי. אתה אומר, היא לא צריכה להיות חכמה, נכון? כי אתה
כדי, התנהגת אליה כאילו היא פילוסופית או משהו כזה, שיודעת להבחין בדברים ויודעת ממה מי לא. שאלה טובה מה שאתה אומר, איך אישה כזאת פרוסה פתאום חושבת כאלה מחשבות כמו פילוסופית, הרי היא אחת של רק גוף מעניין אותה. זו שאלה. אני משאיר אותה כרגע פתוחה, איך זה עלה לה לראש. אבל תדע לך שגם האנשים הפשוטים האלה, הפרוצים, תראה, אני לא יודע אם היא הייתה יהודייה או לא, היא הייתה בקרחי הים, אולי זה עוד איזו יהודייה שהלכה לאיבוד, והנשמה שלה עדיין נשארה. נוציא את זה כהצעה, יכול להיות שזה יהודייה עם נשמה, לפעמים הנשמה שלנו, לפעמים פורצת. גם יהודי שעטוף ב1,000 קליפות, מתחת ל1,000 מסכות, הוא עדיין ילד עם עיניים בורקות. בסדר, אני אומר את המשפט הזה כי זה שיר של עקיבא, שיש לו איזה שיר כזה יפה. בכל מקרה, לפעמים האדם שהוא עטוף ב1,000 מסכות, עדיין הנשמה של יהודי תתפרץ מתישהו, כי יש לו עדיין את הנשמה שבוערת. והיא רק צריך לגרד, לפתוח, לקלף, בסוף זה יצא. לפעמים זה יוצא במצבים כאלה. בסדר? כי אני אגיד לך מה, אני אציע עוד משהו. לפעמים דווקא כשאדם הוא שקוע עמוק בהנאות, פתאום הוא מבין, זה לא זה. לא בשביל זה באתי לעולם. וזה קורה לכל אחד שצריך לשים לב לזה. לפעמים אדם, כשהוא שקוע, רודף, פתאום הוא שם לב, רגע, איפה הגעתי? לאיזה השפטות? פתאום בן אדם מתנער. לפעמים דווקא כשהוא הגיע ליעד שלו. כשבן אדם לפעמים הגיע ליעד שלו, פתאום הוא מתחיל להתפקח. רגע, זה היעד שאליו חיכיתי כל הזמן? בשביל זה הכלתי כל הזמן? לפעמים זה בדברים הכי קטנים, לא יודע, בן אדם סתם רוצה, לא יודע, להיות עם בחורה. בסדר? כל הזמן חושב, חברה, וזה מי שמחפש כל הזמן. בסוף הוא מגיע ליעד הזה. בין באיסור, בין ביתר, אני מקווה שזה יהיה רק ביתר. פתאום הוא אומר לעצמו, וזה כל הזמן חיכיתי, זה הכל בחיים. פתאום הוא כזה תופס את עצמו, דווקא בדיוק כשאתה אומר לעצמך, דווקא בשעת הרגל דבר. כי דווקא לפעמים כשאדם כבר בשיא ההנאה, פתאום הוא אומר, רגע, זה הכל? בשביל זה אני כאן בעולם? זה יכול להיות שגם היא חשבה ככה, יכול להיות שגם הוא פתאום, זה עלה לו. שוב, היא הדליקה לו את זה, גם באמצע ההנאה שלו, פתאום היא הדליקה לו את הנקודה הזאת, באמצע ההנאה פתאום הוא אומר, באמת, מה הרווחתי מכאן מכל זה? כל החיים שלי אני רודף אחרי שטויות, מה יוצא לי מזה? שוב, אני אומר בגדר הצעה, וזה חצי תשובה למה שאמרת, אבל בואו נמשיך, וחבר'ה, שאלו אותי עוד שאלות, אני מזמין אתכם גם לחשוב על תשובות תוך כדי. בואו נמשיך לראות כמה שאלות, וננסה ככה קצת לזכור את הסיפור הזה, למרות שהוא תמיד פתוח. אז שוב, אני ממשיך, היא אמרה לו, ככה אתה לא מקבלים אותך בתשובה. קודם כל יש הרבה מה לחשוב, מה ההקבלה כאן בין זה שהרוח יצא מהגוף והרוח לא חוזרת, לבין אתה שלא חוזר בתשובה. אתם מבינים שיש כאן איזה קושי בין המשל לנמשל? בואו רגע ננסה לחשוב על זה, בסדר? אני יכול לעלות רעיון. יאללה. שנגיד עכשיו היא עשתה את מה שעשתה, עשתה נפיחה, ויש חלון שלוקח אותה איתו. אז ברגע יש חלון שמוציא רוח, שלוקח איתו את הרוח, ומעלים את הריח, כי הרי נפיחה לא נשארת לתמיד. כן. אז ככה כשם האדם שמבקש סליחה ומחילה, אלוהים לוקח את כל הדברים הרעים שהוא עשה, וכאילו מעלים אותם. כמו החלון, אתה אומר? פותח לו חלון. אפשר לומר. מעניין. אז אתה אומר, בעצם אם אני קצת מתרגם אותך, הסירחון הזה של הגוף, של הנפיחה, בעצם בנמשל שלו זה הסירחון של הנפש. נכון? שהנפש שקוע עמוק בסירחון, ואתה אומר, היא אומרת לו, כמו שהסירחון הזה שלי לא חוזרת למקומה לגוף, בסדר? זה לא חוזר אלא זה יוצא הלאה, ככה גם הסירחון שלך, אין לו לאיך לשוב, הוא תמיד יסריח והוא יתפזר. יכול להיות, או שאני ניסיתי ככה קצת לעטוף אותך? זה מילים אחרות, זה קצת מילים אחרות ממה שאני אומר, אבל זה בעיקרון הנקודה שלי. אתה רצית דווקא להגיד לנו שהחלון דווקא מפזר את הריח, גורם שלא יהיה ריח. אוקיי, אז מה המקביל? החלון לוקח את הדברים הרעים, ובעצם מנקה את הבן אדם ומחזיר אותו למה שהוא היה. אוקיי, אז מה כאן המקביל של זה? שנגיד עכשיו יש כאן חלון, והיא לוקחת את הנפיחה איתה, אז המקביל של זה שאתה מבקש סליחה ומחילה, ואלוהים במרכאות פותח לך חלון, וכל הדברים הרעים יוצאים דרך החלון, ואז רק אתה אומרת לו הפוך.
היא אומרת לו הפוך, היא אומרת לו, אין לך סיכוי לחזור בתשובה. לא כמו החלון הזה. דווקא אין סיכוי לחזור בתשובה. ככה אין מקבלים מה אותו. שהיא אומרת. מה? זה מה שהיא אומרת, אבל שאלת איך אני רואה את זה. אתה אומר, היא אומרת ככה, אולי היא בעצם לא מתכוונת, אולי היא באמת לא מתכוונת לאין מקבלים אותך בתשובה, אלא היא מנסה לרמוז לו, תראה, אתה יכול להגיע למצב שלא יקבלו אותך בתשובה, כאילו, תיזהר, תחזור. אתה אומר, כאילו, יכול להיות שהיא לא אומרת, היא לא קובעת לו עובדות. כמו שזה לא קרה, ככה גם אתה לא תחזור בתשובה, אלא היא אומרת לו, כמו שזה, מה, אתה רוצה שגם אתה לא תוכל לחזור בתשובה? אלא תחזור מהר, כאילו. אולי היא אומרת לו, מזמינה אותו, תחזור מהר. כן? כן. אוקיי. אריה, אתה איתנו או שפרשת לישון? טוב. הלך וישב בין שני הערים וגבעות. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. מה הוא מחפש בין הערים והגבעות? בין שמיים וארץ? מה באמת הם יעזרו לו? וחוץ מזה, מה זה כל הס... מה? ישועה. אצל הערים והגבעות אתה מחפש ישועה? לא יודע, אם אתה מחפש, שואל משהו דומה, כנראה אתה מחפש משהו. שמיים וארץ, ישועה, לבנה, שמשהו יושיע אותו. הוא לא הלך לשום גורם אנושי. חבר'ה, אתם רואים כאן גורם אנושי? הלך לאיזה בן אדם אחר, הלך עזוב רבי, אפילו לחבר, אפילו, לא יודע, למישהו, מהשכונה. נכון? שאלה. אני רוצה להציע כאן משהו. יש כאלה, בואו נתחיל עם יש כאלה, שאומרים שבעצם זה רק הערים והגבעות זה משל, זה לא שהוא הלך דווקא לערים והגבעות, במיוחד שהערים והגבעות לא יכולים לדבר, אז איך הם אומרים לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, מתי הערים והגבעות יכולים לדבר? בסדר, עוד מביאים לו פסוקים וכו'. אלא זה משל, הערים והגבעות זה האבות והאימהות, שהם נקראים ערים וגבעות במדרשים, בסדר, הערים זה האבות, הגבעות זה האימהות, כביכול שהם אבות האומה, שהם הערים שלנו, אליהם, נכון, אשא עיניי אלה ערים. אם אנחנו רוצים לקחת מודל לחיקוי, מסתכלים על הערים, מי זה הערים? האבות שלנו, בסדר, הערים, מלאים במצוות, הר סיני וכו'. בסדר, והגבעות זה אימהות. בסדר, אז עוד מעט ננסה להבין מה בעצם גם הפירוש הזה אומר. הלך השמיים והארץ, מה זה שמיים וארץ? אז יגידו לך, זה לרוח, השמיים זה בדרך כלל מסמן את הרוח, נכון? הרוחניות, השמיים, והארץ זה דווקא החומר. עוד מעט נראה מה זה, חמל ולבנה, כוכבים ומזלות. חכו לי דקה אחת, אני חוזר, ואנחנו ממשיכים, בסדר? לא עוד הרבה זמן, חבר'ה, אם יש לכם עוד כוח, בסדר? יש לכם עוד כוח עוד 5 דקות? כן, אבל 5 דקות, יש לכם כוח אבל לחכות או לא? 5 דקות, לחכות כן, 5 אבל דקות? עשרות, המורה. אני עייף מת. אוקיי, אז עזוב, אחר כך אני אלך, בואו ננסה להשלים את זה עכשיו. בסדר, אז אני אומר, אז יש דעה שאומרים שבעצם זה משל, לאבות, אמהות וכו'. אני רוצה גם ללכת עם הפירוש הזה וגם להציע עוד משהו משלי. יכול להיות שהתכוונו כאן, מה זה הלך להרים ואמהות? יכול, תגיד, הלך לאברהם יצחק יעקב, התכוון, אבות, אמהות, בקשו לרחמים. יש עוד אפשרות להבין את זה. הלך בעצם, הוא ניסה לזרוק את האשמה שלו לכל הכיוונים. הוא לא יכל להאשים את עצמו. תראה, האדם שלפעמים מאשימים אותו, אומרים לו, לא, אני לא אשם, תמיד, נכון, האדם הראשון. אמרו לו, למה אכלת מעץ הדת? לא, זה האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ והאוכל, נכון? האשים את האישה. באו אל האישה, אז הנחש פיתה אותי. כל הזמן לפעמים, יש לאדם נטייה כזה לפזר זה. אדם אומרים לו, למה לא היית בשיעור? אני לא הייתי וההוא לא היה. למה אתה בא רק אליי? זה ההוא לא היה, נכון? מכירים את זה או לא? למה אתה חושב לי חיסור? שאומרים לו, גם לי חיסור. קיצור, אדם מנסה ככה לטייח את האשמות נגדו, להוציא את עצמו ככה זכאי. אני לא, אף שום אדם לא רוצה להרגיש אשם, רגשות אשמה, מצפון. לפזר את זה, זה לא אני, זה הם. אז הוא הולך להרים והגבעות, אז בואו נגיד ככה, זה כמה פירושים. הערים והגבעות, בואו נלך על זה שזה אבות ואימהות, אבל איזה אבות ואימהות? חבר'ה, אפילו הביולוגים שלו, יכול להיות, הוא בא לא פיזית להורים, לא יודע אם ההורים שלו היו בחיים, אבל הוא בא כביכול, הקדוש ברוך הוא ואמר לו, השם, שמע, זה לא אשמתי לאיפה שנקלעתי. זה הכל בגלל אבא שלי, נולדתי ככה, עם חינוך כזה, עם הורים כאלה, שמה אתה יכול להאשים אותי? זה לא שאני בחרתי לחיות בדרך רע. ככה נולדתי, זה ההורים, זה בגנים, מה שנקרא. בסדר? ההורים. ואז מה אומרים לו, ההורים כביכול? בין אם בסדר, אומרים לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. כאילו, אל תאשים אף אחד, זה אתה. אל תזרוק
בסדר? אל תזרוק את האשמה שלך עלינו. יש לך בחירה חופשית, לכל בן אדם יש בחירה חופשית. אל תאשים אף אחד, אל תזרוק את האשמה שלך. אחר כך הוא הולך לשמיים בארץ, בסדר? מה זה שמיים בארץ? זה כל העולם מסביבו. כביכול, הוא הולך כל הסביבה, הוא אומר, מה זה, ככה השפיעו עליי בטלוויזיה, נכון? כל העולם שמסביבי, ככה זה התרבות, כמו שנקרא. תרבות, השמיים בארץ, שאני נמצא, כל בן אדם נמצא, ועליו שמיים תחתיו בארץ, נכון? נמצא באיזה מסגרת מסוים. תשמע, ככה זה, בבית ספר לא למדתי, לא לימדו אותי, טלוויזיה משדרת ככה, אז ככה, מה יש להאשים אותי? אני בסדר, כאילו מה, אם הייתי נולד ככה, הייתי חושב אחרת. בסדר? עוד פעם, הוא מנסה לזרוק, אומרים לו, עזוב, אתה אשים אף אחד. שים את עצמך, לנו, יש מספיק עם אבל כתוב שמבקש, לא שהוא אומר כך, קחו ממני. נכון, אבל מה הכוונה תבקשו על הרחמים? כביכול, בקשו עליי, זה אומר, תבקשו, אני אנסה רגע להסביר את מילים יותר פשוטות. בקשו על הרחמים זה אומר, בזכותכם אני אקבל רחמים. בסדר? זה לא שעכשיו אתם בקשו. בואו נגיד ככה, הוא הולך כביכול אל הטבע, אל התרבות שמסביבו, הוא אומר, כאילו התרבות, בקשו על הרחמים, כי זה לא תלוי בי, זה אתם. אז כביכול תסלחו לי, כי זה לא אני. אני לא בחרתי לחיות בדרך כלל. ככה השפיעו עליי, השפעה סביבתית. בסדר? השפעה. אני מסכים איתך, בדיוק של המילים, זה קצת, תנסה רגע לחשוב על זה שוב. בקשו עליי, זה לא שעכשיו הוא הולך תבקשו, כאילו, זה לא, כי הרי יש כאן, זה הרבה משל נמשך, זה מדרש, זה לא עכשיו פשוטו, אלא, בקשו עליי, הכוונה, הרחמים שצריכים להגיע לי, זה ממכם, בגללכם, כביכול, בגלל התרבות שמסביבי, בגלל ההורים שמסביבי, בסדר? נמשיך רגע לחמה ולבנה, מה זה חמה ולבנה? כוכבים ומזלות. חמה ולבנה, הייתי אומר שזה, בדרך כלל זה המנהיגים, נכון? חמה, לבנה, זה המנהיגים של השמיים, כביכול הוא אומר, שמע, זה השפעה, זה הייתי אומר יותר השפעה של המדינה, בסדר? שמיים וארץ, הייתי אומר זה יותר, ככה החברים שלי בשכונה, אלה שמסביבי, שמיים וארץ. חמה ולבנה זה המנהיגים, ככה התרבות במדינת ישראל, ככה היא מחנכת. הטלוויזיה היא נותנת וכו' וכו'. לומדים בבית ספר כל מיני דברים, ערכים כאלה של התרבות המערבית. תאשימו את המנהיגים, תבואו אל הראש, אבל תבואו אליי, אני האזרח הפשוט. כוכבים ומזלות זה גנים, בסדר? אם הורים זה סוג של, ככה חינכו אותי בבית, נכון? ראינו בהתחלה הרים וגבעות. הרים וגבעות זה הורים, בסדר? כמו הרים זה גם מלשון הורים, נכון? הרים הורים. אלה שהורים בהיריון. אז ככה חינכו אותי בבית, ניסה להאשים את החינוך הביתי, אומרים לו, עזוב, אל תאשים אף אחד. כוכבים ומזלות זה הגנים, בסדר? כוכבים, מזלות, נכון? ככה נולדתי, חבר'ה, נולדתי עם תכונות כאלה של תאוותנות. מה, אתם מאשימים אותי? נולדתי כעסן, נולדתי כל אחד מהתכונות שלו, בסדר? וכולם אומרים לו, תשמע, אל תאשים אף אחד. עד שהוא מגיע, אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. אז הוא מתחיל להבין שאין לו את מי להאשים. בסוף, נכון, אז אולי כן יש השפעות סביבתיות. חבר'ה, יש השפעה סביבתית, זה נכון, השפעה של חברים, החברה. ואם אדם מנסה למצוא חן בעיני החברה, יש איזו השפעה, רוצה למצוא חן. יש גנים. יש אנשים שנולדים עם תכונות יותר רעות, יותר טובות, יותר רתחניות, כעסניות, בסדר, המנהיגים, נכון, אפשר להאשים את המדינה, את החינוך, את הכל, אבל בסוף, לכל זה יש בחירה חופשית. השם נתן לכל אחד בחירה להתעלות מעבר לכל המגבלות, יש לו עדיין את האפשרות לעמוד כנגד הכל ולהגיד, אין הדבר תלוי אלא בי. בסדר? אנחנו עוד שנייה מסיימים, הניח ראשו בין ברכה וגאה בפחייה, מי גואה? רק בהמה גואה, נכון? פרה גואה. בכל זה, מבחינת בהמה, עוד שנייה נסביר מה זה, הניח ראשו בין ברכיו, מי מניח את ראשו? חבר'ה, תנוחה של ראש בין הברכיים, זה תנוחה של עובר במעי אימו. בסדר? מי מניח את הראש בין ברכיים? ככה נראה תינוק בבטן, שאלו את אמא שלכם, איך נראיתם, באולטרסאונד, בסדר? תבינו. אז בואו עוד שנייה נבין למה הוא עושה את התנוחה הזאת, מה זה בכלל מוסיף לסיפור, זה איך הוא ישב ואיך הוא בכה. הוא גורעי בפני עד שיוצאת נשמתו, ואז יוצאת בת קול ואומרת, רבי עזר בן דודאי, מזומן לחיי עולם הבא. אני עכשיו רוצה רגע להסביר את זה ברשותכם, אם יש לכם הסבר יותר טוב, אתם מוזמנים או שאלות. הניח ראשו בין ברכיו, זאת אומרת, הוא פתאום חזר להיות אותו ילד, בסדר, ילד קטן, שאם הוא עד עכשיו אמר, ככה התרגלתי, נכון, הרגל דבר, זה הביטוי גם הרגל דבר, זאת אומרת, ככה התרגלתי, בסדר? ככה התרגלתי, מה, קשה לשנות תרגלים. נכון? כל אחד אומר, אני מכור, בסדר? יכול להיות שגם חלק מהדברים האלה זה סוג של מכור, שמיים בארץ, מה, אני צריך לחשוב על מה אומר מה. אני מכור. אז הוא פתאום חוזר לילד שבו, ואומר, רגע, ילד, בעצם, ילד עדיין לא מכור לשום דבר, נכון? ילד הוא רק עכשיו נוצר, אין לו למה להיות מכור.
זאת אומרת, פתאום הוא הבין, וואלה, הכל תלוי בי. ילד, בתחילת חייו, יכול לבחור איך לחיות את החיים שלו. בדרך הזאת או בדרך הזאת. בסדר? זאת אומרת, אני בעצם ילד, ואני גואה בפחייה כמו ילד תינוק שבוכה. בסדר? בוכה, שעדיין לא יודע איך לדבר, עדיין לא התרגל לכל מיני תרבויות זרות. הוא עדיין אפילו... דיבור אמיתי, זה תרבות, נכון? כדי להשתלב בתרבות האנושית, הגלובלית וכו', לדעת איך לדבר, נכון? השפה. הוא עדיין תינוק שגואה, כמו פרה, בסדר? עדיין לא יודע אפילו איך לדבר. הוא פתאום מבין שכל בן אדם בעצם הוא עדיין ילד, יש לנו עדיין מבחינת ילד, זה שגדלנו והתרגלנו לכל מיני הרגלים רעים, אנחנו עדיין ילדים, וכל רגע נתון אנחנו יכולים לשנות ולבחור איך לגדול, ואיך לנתן את כל החיים שלנו הלאה, בצורה טובה, בצורה בחירית, בצורה ראויה לפי דרך התורה. עד שיצתה נשמתו. למה באמת הוא מת מהסיפור הזה? מישהו יש לו רעיון, חבר'ה? הוא מת. למה הוא מת? מאור, מה אתה אומר? אתה איתנו או שנרדמת כבר? אני חצי רדום, מורה, אני עייף הנה, מת. עד שיצתה נשמתו, הנה, של מאור, חס וחלילה. כן, אנחנו מסיימים, אני רק רוצה לזכור את זה, כי התחלנו, אז נסיים. למה הוא בוחר עד שיוצאת נשמתו? למה בכלל יוצאת נשמתו? מה, הוא לא יכול לבכות גם מי שתצא נשמתו? לחלופין היינו יכולים למצוא המשך אחר לסיפור. בכה, עד שיצתה בת קול ואמרה, אני מקבל אותך בתשובה, ואתה מזומן, לא לך העולם הבא, לך העולם הזה, רק בתשובה, בוא תהיה רבי גדול, תקים סמינרים לערכים, להחזרות בתשובה, תחזיר לכולם, תראה לכולם מה זה הכוח של תשובה, ולא תמות. בסדר? אז זה יכול להיות סוף דרמטי לסיפור, סוף מפתיע, נכון? והרבי אלעזר היה מחזיר הרבה אנשים בתשובה, ויפה מאוד, כמו שהיום קורה כל מיני מחזירים בתשובה, ולכן מי שמחזיר בתשובה היום זה דווקא אלה שכביכול היו במעמקי החטא, דווקא הם יודעים להחזיר הכי טוב בתשובה, כי הם היו שם, הם יודעים להבין את הזולת, בסדר? אז למה זה לא קורה? יש למישהו רעיון, חבר'ה? יש לכם הזדמנות? מישהו רוצה לנסות, עמית? לא, אין לי כל כך משהו. אוקיי. אז אני אגיד לכם פירוש של הרב שרקי שקראתי לו מזמן. הוא אומר, אדם שחוזר בתשובה, הוא צריך לחזור לאיזשהו מקום שהוא היה בו פעם, נכון? דתל"ש לדוגמה, אחד שירד מהדת, אז הוא חוזר, יש לו למה לחזור, הוא יודע למה לחזור. אותו רבי אלעזר בן דורדיה, אותו זה שגדל בצורה כזאת, גדל בין ערים וגבעות, בין שמיים וארץ, בכלל לא ידע כנראה מה זה יהדות, כמו שאמרת, הוא ידע שבכלל יהודי, לא יודע. לא היה לו לאיפה לחזור, הוא לא ידע לאיפה לשוב, הוא רק רצה להתנער ממשהו, לא היה לו לאיפה. הנשמה שלו לא היה לו לאיפה לחזור. ממילא, הוא חזר למקור שלו לפני שהוא נברא בעולם הזה. למקור השמימי, הרוחני, בעולם הבא, מה שנקרא. חזר לצור מחצבתו בעולם העליון, בעולם הנשמות. כי לעולם הזה כבר לא היה לו סיכוי כנראה. שוב, אני אומר, זה גם מבחינה רוחנית, אבל גם מבחינה הגיונית, לא היה לו לאיפה לחזור, לא היה לו עם מה להתחיל בעצם, והוא מצא את עצמו סוג של עבוד, והשם אמר, שנקרא, בוא נחזיר אותו אליי, לשורש, אני אלמד אותו בישיבה של מעלה, השם ילמד אותו את הכל מחדש וכו'. זה רק הצעה, יש עוד מיליון הצעות, אבל אני לא רוצה להאריך כי אתם כבר גמורים, וגם אני אישית, יש לי עוד מחשבות על הפירוש שאמרתי עכשיו, עוד תהיות וספקות וכו', אבל רק טעימות, בסדר? טעימות. וחבר'ה, זה בת קול. מה זה בת קול? זה עוד עניין בפני עצמו. מה זה בת קול? זה משהו מהשמיים או שזה משהו מהלב, מהנשמה? בת קול. אולי זה משהו, קול פנימי שיצא. קול פנימי שזעק בכל הגלובוס, בכל הווייתו. לא נכנס לזה כרגע. ובחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים, ויש קונה עולמו בשעה אחת. זה נראה במבט ראשון שרבי מצטער, כאילו, אני עובד כל החיים קשה, והוא, תראו, בבת אחת, כמו שאתה עמית, נכון, יצאת לנו בהתחלה, תראה מה, זה בבת אחת, הוא כבר משנה הכל, זה לא אמיתי, זה מזויף. זה לא בדיוק ככה. הוא לא אומר את זה, נכון, בוכה רבי ואומר את זה, אבל לא לועג רבי על זה, רבי בוכה. למה הוא בוכה? גם רבי אלעזר בן דורדיה בכה, נכון? הוא גרם בפחייה, כאן רבי גם בוכה. מה זה הבכיות האלה? האם הוא מקנא בו? על זה שהוא היה בבת אחת הצליח להשיג מה שהוא לא השיג בהרבה שנים? תראו, ברור לנו שרבי מזומן לחיי העולם הבא הרבה יותר גדול ממה שרבי אלעזר בן דורדיה הזה עשה. כי אנחנו מכבדים את רבי אלעזר בן דורדיה ואת כל הסיפור של התשובה שלו, אבל רבי יהודה הנשיא, כל החיים שלו חזר בתשובה, לא רק פעם אחת, כל החיים שלו היה בתנועה של למידה וכו'. והזדקרות ותיקון המידות.
אז ברור שאין לו למה לקנא בן אדם כזה, כן? מה שהוא בכה ואמר, הוא בכה על זה שיש בדור שלו עוד אנשים שלא יודעים את הכוח של חזרה בתשובה. לא בכה על עצמו. רבי אף פעם לא בוכה על עצמו. גם כשהיה לו איסורים, הוא אף פעם לא בוכה על עצמו. הוא אומר, שימו לב מה הוא אומר, את המשפט הבא שלו, ובכאן אנחנו נסיים. אמר רבי, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם, אלא שקוראים אותם רבי. הוא מדבר כאן על בעלי תשובה, על רבים, לא על בעל תשובה אחד, לא על עצמו. אכפת לו רבי מכל הדור שלו, והוא אומר, חבר'ה, הדור שלי, תלמדו מה זה לחזור בתשובה ותחזרו אתם בתשובה. תראו איזה כוח יש לתשובה, שאפילו בשעה אחת אתם יכולים להתעלות בדרגה. אז אוקיי, בשביל להתעלות בדרגה של רבי יהודה הנשיא, זה דורש כל החיים. לקנות עולמו בכמה שנים, בסדר, אבל זה עולמו. זה לא עולמו בשעה אחת, יש הבדל בין העולמות בכל זאת, בסדר? אבל הוא נותן להם דרבון. אנשים לפעמים לא מאמינים בעצמם שהם יכולים לחזור בתשובה ולהתעלות מעומק החטא שהם נמצאים בו. כן, חושבים שזהו, הם מיואשים, אין להם סיכוי. רבי בא לעודד אותם ואומר, חבר'ה, תלמדו ממנו, יש סיכוי, ואתם יכולים לקנות עולם שלהם בשעה אחת. ועוד יקראו אתכם רבי, בסדר? מה זה לקרוא אתכם רבי? הכוונה, אתם קוראים לכם רבי כדי שתלמדו גם ממכם, בסדר? בדרך כלל מרבי לומדים, נכון? כמו מרבי אלעזר בן עובדיה שהוא מלמד אותנו מה הסוד של התשובה, גם אתם בעלי תשובה, שתחזרו בתשובה ויקבלו אתכם, ילמדו ממכם, אתם תקראו רבי, ותועילו לאחרים שילמדו ממכם. טוב חברים, מקווה שנהניתם ולמדתם מהסיפור הזה, יש המון מה להרחיב. אתם מתיות שאתם חתכתם כולכם? כן, בסדר, אז למדתם כמה דברים מהסיפור הזה, חברים? כן. בסדר, היה מעניין, מועיל, קצת התארך לנו, אני מודה, אבל בסדר. קצת. לא נורא, זה... תראה, מה זה קצת? מי זה? מאור שמדבר? אתה, ברוך השם, זכית בעוד תורה. כן, אז... בסדר, שכפו, זה גם כל יום שישי, אז ככה, וזו פעם ראשונה, ככה, סיפור מעניין וכולי. פעם הבאה זה יותר קצר, אז תדאגו, זה בסדר, אבל... בסדר. לא, זכיתם בעוד שעה של לימוד תורה, כמו שצריך, בעמקות, ביושר. פעם הבאה, אני בעזרת השם מכין לכם מדרש מבעוד יום, מה שנקרא, ותנסו ככה לעבור עליו לפני השיעור, זה יועיל לכם, מקווה שזה יהיה מעניין, ונעשה את זה גם יותר קצר, להקל עליכם. חבר'ה, כל טוב, לילה טוב,